שלום לכולם, שלום לכל המצטרפות ולכל המצטרפים. אנחנו רוצים להתחיל ממש בדקות הקרובות, ניתן לעוד כמה אנשים להצטרף. השידור שלנו משודר כאן בזום וגם בפייסבוק, אז ברוכים הבאים וברוכות הבאים ברוכות הבאות, סליחה, לכל מי שנמצאת איתנו בפייסבוק. שמי יעל, אילמר גירון, ואני מנהלת הטמעה וקהילה באגמה, המרכז להגני עיקבות ונחלים. אני רוצה לברך אתכם ואתכן לקראת הוובינר הראשון שלנו במיני הסדרה, איכות המים, בואו נדבר על זה. אז במילה על אגמה, רגע לפני שנתחיל, אגמה הוא מרכז ידע חדש שפועל ממש מספר חודשים בשותפות משרד החקלאות, המשרד להגנת הסביבה, רשויות הניקוז והנחלים, רשות הטבע והגנים, האגודה לאקולוגיה ולמדעי הסביבה ויד הנדיב. המרכז פועל במטרה לאסוף, להנגיש ולהטמיע ידע עדכני ואינטגרטיבי בתחום, וזה מה שמביא את כולכם פה אלינו היום. שמחים שאתם פה, ורגע לפני שנתחיל, כמה הנחיות טכניות. אנחנו נמצאים בזום, שהוא כבר מוכר ובטח גם מאוס על רובנו, אבל אתם נמצאים בוובינר ולא בפגישת זום רגילה. לכן אתם לא יכולים לראות אחד את השנייה, אלא רק אותנו, את הדוברות והדוברים. לנו, הדוברים, אין אפשרות לראות אתכם, אלא את מה שאתם כותבים לנו ב-QA, אם זה שאלות, או בצ'אט, אם זה הודעות, הערות והערות. אתם ממש מוזמנים להשתמש גם ב-QA וגם בצ'אט, כדי שנוכל באמת לשמוע ולראות ולנסות ולענות על כמה שיותר שאלות. אנחנו מודדים אתכם לא להתבייש, אלא לשאול כמה שיותר שאלות ב-QA וגם בצ'אט בפייסבוק. אנחנו ננסה להפנות את השאלות תוך כדי המפגש לדוברים ולדוברות, ובסוף המפגש גם נזמין את כולם לחזור אלינו לפתוח את המסכים ולענות על השאלות באופן מרוכז. מקווים לתת מענה לרוב ואולי אפילו להכל. שימו לב שהמפגש שלנו מוקלט, וההקלטה תשלח לכל מי שנרשם או נרשמה, ואתם מוזמנים להמשיך ולצפות, או אולי לצפות שוב, אם הדברים יהיו מאוד מעניינים ביוטיוב. לשיפור איכות הצפייה שלכם, וזאת באמת המלצה האחרונה, כדי לא לראות הרבה מסכים שחורים מפוצלים, במסך הזום שלכם מצד ימין, בפינה הימנית העליונה, יש כפתור שנקרא View, ויש שם אפשרות לשים את מצב הצפייה על Speaker View, וכך תראו בגדול את מי שמדבר, ובקטן את שאר החלונות, וזה באמת ישפר את את איכות הצפייה ואת יכולת שלכם להתרכז. אז היום אנחנו רוצים למקד את השיחה שלנו על שיפור איכות, על שיפור איכות המים בנחלי ישראל. אם אנחנו מדברים על השטחים הפתוחים בישראל, היום אנחנו יודעים למקד את הסיבות העיקריות לשינויים שאנחנו חווים משתי גורמים עיקריים, צפיפות ולחץ גובר על השטחים הפתוחים ושינויי האקלים. אלה רק כותרות גדולות לאתגרים רבים וגדולים, איתם אנחנו צריכים להתמודד כדי להבטיח שטחי טבע בריאים, ירוקים, פתוחים, ערכיים עבורנו ועבור הילדים שלנו. אני רוצה להזכיר לכם שאתמול היה יום היסטורי. אתמול נפרדנו מהמסכות, אותן חבשנו במשך שנה וחודשיים ושלושה ימים. ורובנו עדיין מתמודדים עם סוג של סימפטומים קלים של פוסט-טראומה מתקופת הקורונה, המחלה הפנדמית שהכניסה את כולנו לבתים. בתקופה זו, גם מי שלא מעיד על עצמו בדרך כלל כחובב טבע ויתושים, חווה חוויה של געגוע וכמיהה לשטחים הפתוחים. נחלי הצפון לא ידעו עומס דומה לזה שהיה בקיץ האחרון. בו אמנם הותר לנו לצאת מהבית, אבל לא לעלות על מטוס וליהנות מהקרירות של היער השחור או מהמים של אגם הגרדה. ראינו איך הנחלים מהווים מקור למפגש ולכמיהה לטבע, לחיבור, אבל הצפיפות והמחסור באזורים נקיים מזיהום ופתוחים לציבור הפך אותם הרבה פעמים גם למקור למריבות. גם הטבע שנמצא במרחק של פחות מקילומטר מהבית שלנו זוכה וזכה לעדנה. נראה שאנחנו בשלים, בשלה העת לטפל באזורים שהוזנחו ולא קיבלו את העדיפות הראויה להם. בשני הוובינרים הקרובים בחרנו לעסוק בנושא כאוב ואולי אפילו קצת מסריח. אנחנו לא מתיימרים לבשר על פתרון, אלא אולי להבין איפה מצויים הקצוות להתרת הפלונטר. המפגש הזה מובא אליכם בשיתוף פעולה עם רשות המים והמשרד להגנת הסביבה שהצטרפו בשמחה וברצון לקיים שיח מקצועי איתכם, נשות ואנשי המקצוע, אשר פוקדים את האירועים שלנו. במפגשים נציג את החזון הממשלתי לטיפול בבעיה, גם מקרי מבחן שמשקפים את הבעיה וההתמודדות איתה בשטח וגם דוגמאות לפתרונות שקיימים בעולם. אני מקדימה מעט את הסוף ואשתף אתכם שסדר היום למפגש השני בסדרה עדיין פתוח. למעשה הוא פתוח לא בכדי.
אלא כדי שאתם תוכלו להשפיע עליו. אנחנו מזמינים אתכם להשפיע על התוכן של המפגש. איך אתם משפיעים, אתם שואלים? ממש בסוף המפגש הזה, בערך בשעה 4:15, אולי לקראת 4:30, אחרי שכבר תשמעו את ההרצאות, ואולי אפילו תשאלו שאלות, ייפתח לכם מסך פופ-אפ ברגע שתצאו מהפגישה, ובמסך הזה יהיה משוב קצר, שאלות, ושם יש אפשרות לכתוב על מה הייתם רוצים שנתמקד, ובמה תרצו שניתן זום אין במפגש הבא שלנו. אז אני מזמינה אתכם לא לפספס את השאלון הזה ולענות עליו. טוב, נראה לי שדיברתי מספיק, לא ככה אלון? אתה מוזמן להצטרף אליי, ואני שמחה להזמין את אלון זסק, סמנכ"ל בכיר למשאבי טבע במשרד להגנת הסביבה, ושותף לדרך להציג את החזון של משרד להגנת הסביבה, את הפעילות שמקיים המשרד להסרת מקורות הזיהום, ואת התפתחות הרגולציה בתחום, ולתת הצצה לצעדים שמתכננים להמשך, שזה כנראה הכי מעניין. אלון, בבקשה. צהריים טובים, תודה יעל. אני מקווה שלא נבהלתם כל כך מהפתיחה של יעל, אבל אני יכול להגיד לכם גם שהמצב היום הוא הרבה יותר טוב ממה שהוא היה לפני 20 ו-30 שנה, אבל יש לנו עוד הרבה לאן להתקדם, ולכן בין השאר אנחנו עובדים הרבה, מתעסקים הרבה, וגם שמים את יהבנו הרבה מאוד על נושא הנחלים, והיום למעשה אנחנו נציג לכם את שני האופציות, או למעשה את שני ההיבטים שכרגע אנחנו מדברים על נושא הנחלים. אחד יהיה החזון ומצגת שלי לגבי איך אנחנו רואים בעיני רוחנו את הנחלים. רגע, אלון, רגע, לפני שאתה צולל, רק, כן, בדיוק, תשפר את הגדרת התצוגה, כדי שלא נראה, לא נהיה תלמידים כאלה שרואים מה המורה מראה. ככה תדעו מה אני הולך לעשות, זה בסדר, ובאמת ההרצאה הראשונה תהיה קצת על החזון, והמצגת השנייה שניצן תיתן, תהיה על הפעולות שאנחנו מבצעים, איך אנחנו עושים את זה, איזה פיקוח אנחנו עושים, כשכמובן אנחנו נשאר פה גם להמשך הסשן, על מנת שבמידה ויהיה לכם שאלות, רצונות, הערות, מענות כאלה ואחרות, אז פשוט תאתגרו אותנו ואנחנו נשמח לענות. אז הנה רואה, אני מתחיל בספוילר, כי זה החזון שלנו. אנחנו רוצים שבנחלי ישראל יזרמו מים טבעיים, תוך מקסום כלל התועלות, שזה למעשה שירותי המערכת שהנחלים יכולים לתת, גם ברמה של המערכת האקולוגית הבריאה והטובה שתהיה בתוך הנחל, אבל גם האיכויות ושירותי המערכת האקולוגיים שנותן את המערכת האקולוגית לקהל הרחב, ויעל דיברה קודם על זה שאנחנו מאוד רוצים, מאוד שמחים להיות בחוץ, להיות בטבע, ואין ספק שהנחלים נמצאים ליד חוץ, כל מקום ומקום. זה נכון אמנם שרוב הנחלים בארצנו הם לא נחלי איתן, והם זורמים אך ורק בחורף או באירועים שיטפוניים, אבל עדיין הם יכולים לשמש אתרי פנאי, אתרי טבע עירוניים כאלה ואחרים, וגם ניצול של השטחים הפתוחים בצורה המיטבית. אתם תראו ונדבר על זה אחרי זה את נושא התקלות ומפגעי השפכים, ולכן נשאף ואנחנו פועלים הרבה לצמצום מספר התקלות ומפגעי השפכים, וכמובן שאנחנו נרצה שטיפול בשפכים תהיה באיכות כזאת שמאפשרת את השימוש בהם לאחר מכן כמשאב מים משמעותי בחקלאות, תוך שמירה על הסביבה ובריאות האדם, וזה אומר שהם ישומשו בחקלאות ולא נשתמש בהם לחזרה בנחלים. לא נרצה לראות קולחים בנחלים, והנחלים צריכים להיות עם מים טבעיים. ככה זה נראה, ככה זה נראה לפני פחות מ-100 שנה, ואין סיבה שלא נחזור בחלק גדול מהמקומות האלה לתמונות כאלה. אני מניח שהספיקות תהיינה נמוכות יותר, כי אנחנו משתמשים במים, בניית המדינה והפרחת השממה הייתה בין השאר במים שלקחנו, אם זה ממקורות הירקון או ממעיינות ונביעות אחרות. אנחנו נמצאים בזמנים שיש לנו מקורות מים אחרים, כמו למשל התפלה,
כמו למשל שימוש בקולחין להשקעה חקלאית וכו', ולכן נשאף שהמים יחזרו למקורות הטבעיים שלהם. איך עושים את זה? אז אם אנחנו מסתכלים ואנחנו מדברים מהצד של הרגולטור, אז הרגולציה מתקדמת, היא מתקדמת עם השנים. חוק המים הוא אחד מהחוקים הראשונים שהיו במדינה, הוא מ-59, ויש בו דברים מאוד ייחודיים, דברים ייחודיים שמתייחסים לדוגמה בשונה ממקומות אחרים בעולם, לנושא של מים והמים שהם בעצם רכוש הציבור, כלל הציבור, והם קניין הציבור כולו, בשונה לדוגמה מארצות הברית, ששם אם על השטח שלך יש באר של מים, אז המים הם שלך ואתה יכול לעשות בהם מה שאתה רוצה. פה זה מוצר ציבורי, שאנחנו בתור משרתי הציבור אמונים על השימוש הנכון בהם, השימוש הטוב בהם, והשמשה שלהם למען הכלל. חוק המים הוא החוק הבסיסי שלפיו אנחנו עובדים, כשפרק שלם שבו, שהוא סימן א'1, מתייחס לכל הנושא של מניעת זיהום מים, שזה עיקר העבודה שהמשרד להגנת הסביבה מטפל בה בכל הנושא שקשור למשק המים. בשנת 92 התקדמנו עם רגולציה מכוח תקנות בריאות העם, עם קביעת התקנים ל-100 שפחים, אותו טיפול שניוני שרובכם מכיר, עם פרמטרים מאוד בודדים ואיכויות יחסית נמוכות, כשלאחריו כבר בסוף שנות ה-90 גילינו שהאיכויות האלה לא מספיק טובות על מנת שנוכל לקיים שימוש בקולחים לחקלאות בצורה בלתי מוגבלת, והחל משנת 99 פחות או יותר התחלנו לחשוב על הטיפול השלישוני, ואחרי זה גם פעלנו להתקנת התקנות. רק לסבר את האוזן, ב-2003 תקנות אינבר, מה שנקרא, היו מוכנות, ולקח להם כשבע שנים עד שהצלחנו להעביר אותם בכנסת ב-2010. הם בעצם יוצרות מצב שנוכל להגיע למצב של קולחים מטופלים לרמה שלישונית ושימוש בלתי מוגבל בקולחים. דיברנו קודם על תקלות, ועל מנת שנוכל לאפשר רגולציה נכונה וטובה בנושא התקנות, התקנו גם תקנות צנרת שפחים ב-2011, שהן למעשה מעבירות את הטיפול בשפחים וצנרת הולכת השפחים ממצב של תחזוקת שבר למצב של תחזוקה מונעת, תוכניות סדורות לנושא הזה ופעילות רבה שמשפרת את הסוגיה של טיפול בשפחים. ואני חייב להגיד לכם שתאגידי המים וביוב בנושא הזה הם המהפכה הכי גדולה שחווה המשרד להגנת הסביבה, והכניסה של תאגידי המים והביוב יצרה שיפור מאוד מהותי בכל הנושא של תחזוקה של צנרת הולכת שפחים. יש עוד הרבה מה לעשות בנושא הזה, אבל אין ספק שיש היום גופים מקצועיים שמולם אנחנו עובדים. אתם יכולים לראות שלמרות שעברו מעל 10 שנים מכניסת התקנות לתוקף, נכון להיום 60% מהשפחים המטופלים במטשים הגדולים עומדים באיכויות הנדרשות. מצד שני, אני מניח שכבר בשנתיים הקרובות, לאחר סיום של שדרוג מטש חיפה ומטש ירושלים, אנחנו נגיע לכ-75% מהשפחים שיהיו ברמה שלישונית, וכל הטיפול הזה נעשה בד בבד עם גידול האוכלוסין המאוד גדול, ולכן אנחנו רואים את מספר המטשים הגדולים בישראל שעולים החל משנות ה-90 ועד לימינו, שכיום יש כמעט 90 מטשים גדולים שמטפלים משמעותית במרב השפחים במדינת ישראל. גורמי הזיהום, ולכן אמרתי שהמצב הוא לא כל כך גרוע והרבה יותר טוב ממה שהיה, כשאני הגעתי לטפל בדברים האלה היינו מעל 150 גורמי זיהום, ואתם יכולים לראות את הירידה מ-250 גורמי זיהום ומקורות זיהום קבועים בנחלים, למצב שבו יש נכון להיום 51 מזהמים
קבועים בנחלים, להוריד מ-150 ל-100 הרבה יותר קל מלהוריד מ-50 ל-45, והמצב הזה ממשיך ויורד, ואנחנו פועלים להמשיך ולצמצם את מקורות הזיהום הנקודתיים. ואני אסיים, לפני שנעביר ונרד לפרטים היותר גדולים, לאיזה כיוונים אנחנו הולכים. אז אנחנו כמובן רואים בעיני רוחנו את המשך צמצום זיהום מקורות המים כדבר עיקרי, אבל בד בבד עם זה אנחנו כבר עמלים על כתיבת תוכנית אסטרטגית לשמירה ושיקום של נחלי ישראל. אני מקווה מאוד שבשנה הקרובה אנחנו נסיים את כתיבת התוכנית האסטרטגית, ולאור זאת נוכל להמשיך ולהתקדם עם תיעדוף ופרויקטים, המשך פרויקטים לשיקום נחלי ישראל. נושא קביעת התקני איכות של מים בנחלים, מה שאנחנו קוראים באגה מקצועית תקני סביבה, ולאו דווקא תקני פלטה, כמו לדוגמה תקנות ענבר. אנחנו נרצה לראות את איכויות המים בנחלים משתפרות, לא רק בגלל מה שאנחנו מזרימים לנחל, אלא מה שנרצה לראות בתוך הנחל, ואיכות מים כזאת, שלמעשה תתמוך במערכות האקולוגיות שחיות בנחלים, וצריכים לקחת בחשבון שאותן מערכות משתנות, המערכת האקולוגית של הירדן שונה מהותית מהמערכות בנחלי החוף, ולכן התקן הזה יהיה תקן קצת מורכב לרבות היבטים אזוריים של איכות מים פרטנית. בנוסף, ובעיה שאנחנו חשופים אליה בשנים האחרונות, ואנחנו פועלים נכון להיום בהרכב בין משרדי למצוא לה את המענה הנכון והטוב, הוא צמצום הזרמת עודפי הקולחים לסביבה. דיברנו קודם על כך שאומנם הקולחים משתדרגים כל הזמן ואיכותם עולה, אך עדיין לא נרצה לראות אותם זורמים בנחלים. ולכן אנחנו עם עבודה מאוד משמעותית של בחינת המדיניות שתביא לכך שלא יזרמו עודפי קולחים לסביבה והם לא יזרמו בנחלי ישראל. כל זה לא נעשה רק בגלל העיניים היפות שלנו, אלא בגלל הרבה פעילות שטח של פיקוח ואכיפה. יש משפט שתמיד אמרנו שאין כמעט מטש גדול שלא קם דרך בית משפט, ולצערנו, אם אנחנו לא נמשיך ונגביר את הפיקוח והאכיפה על גורמים ומזהמים של מקורות מים, אנחנו לא נוכל לעשות את כל מה שאמרנו עד עכשיו. ולכן, המשרד להגנת הסביבה רואה בפיקוח ובאכיפה על מקורות הזיהום חלק אינטגרלי חשוב מאוד מהפעולות שאגף מים ונחלים עושה, ואנחנו נמשיך לעשות את זה, אם זה ברמה של פיקוח ואכיפה או מנהלית או פלילית, ואני מקווה מאוד שנוכל להמשיך בזה גם ביתר סט, וגם נוכל לשפר את הנחלים של כולנו. ותודה רבה לכולם, אני אסיים פה את המצגת ואעבור לענות על השאלות שלכם. תודה. חזרה אלייך, יעל. אלון, יופי, תודה רבה. רגע. לא, אלון, תישאר איתנו ממש עוד כמה שניות לפני שאתה סוגר את המצלמה, תודה רבה על המצגת ותודה רבה על ההסבר המאוד מפורט. יש המון שאלות שצופות ב-QA, לחלק מהשאלות אני כבר אגיד שתכף מצטרפת אלינו ניצן עזרה מהמשרד שלכם, ואני חושבת שממש המצגת שלה תשלים ותיתן מענה, ואם אחרי זה לא, אז אנחנו מחזירים, לא נותנים לדוברים לברוח כל כך מהר, מחזירים אותם לפאנל של שאלות, אבל אולי אני אתחבר ממש רק לשאלה אחת, כי כבר נראה לי שבסוף הדברים שלך אתה אמרת בצורה די ברורה שהאתגר והצורך המהותי זה הגברת הפיקוח והאכיפה, כדי באמת לעמוד ולממש את החזון המאוד, אתה מציג אותו והוא מאוד נראה שאפתני, צודק, נכון, זאת אומרת, זה כוכב הצפון, לשם אנחנו צריכים לשאוף, ואתם לא לבד במערכה. מי לדעתך, או מי כבר עכשיו, כשאתם בונים את החזון, הם השותפים המרכזיים
למימוש החזון הזה, ואני אשמח שתתייחס גם לשותפים מגורמי ממשל, גם שותפים מהגופים שפועלים בשטח, ואולי גם מהחברה האזרחית. אז בוא נתחיל בסוף. אמרת חברה אזרחית, חד משמעית, אנחנו, זה לא שאלה טובה, זה שאלה מצוינת, כי יש עליה שקף שניצן תציג. שקף שמדבר על באמת מוקד הסביבה, מוקד הסביבה פתוח 24/7, אפשר לדווח על כל אירוע שקיים, ואנחנו מקבלים אותו ואחרי זה פועלים. מבחינת השחקנים, אז כמובן שזה הקהל הרחב והציבור, מעבר לזה קהילות לאורך הנחל, ולא דיברנו היום על שיקום נחלים, אבל שיקום נחלים זה משהו שאנחנו עושים בד בבד עם כל הפעילות שהצגתי וניצן תציג, ובנושא של שיקום נחלים אנחנו משקיעים הרבה מאוד, לרבות כספים גדולים בנושא של חינוך וקהילה, ומבחינתנו קהילה שנמצאת לאורך הנחל, אנחנו רוצים שהיא תאמץ את הנחל בצורה כזאת או אחרת, ולכן יש משמעות מאוד גדולה לאזור. זה נכון שיש גם גופים אזוריים כמו תאגיד המים והביוב, רשויות הנחל, רשויות הניקוז, יוני עוד מעט ידבר כרשות נחל, ואין ספק שגם להם יש תפקיד גדול, אבל בטח ובטח לציבור הרחב יש תפקיד, ולקהילות לאורך הנחלים יש תפקיד. מן הסתם אנחנו לא שחקנים עיקריים, גם לא בממשלה. רשות המים היא שחקן מרכזי פה, משרד הבריאות הוא שחקן מרכזי פה, ולכן אני חושב שאנחנו מנצלים את הפלטפורמה של כולם, דרך רשויות הניקוז, דרך מנהלות הנחלים לשיקום נחלים, תאגידי המים והביוב, משרדי הממשלה והציבור הרחב, כשמבחינתנו כמה שיותר מידע, ואנחנו עובדים היום על הנגשת המידע, כולל מפות אינטראקטיביות של איכות המים בנחלים ואירועי זיהום בנחלים, על מנת שכמה שיותר מידע יהיה בחוץ, יהיה שקוף, יהיה נגיש, על מנת שנוכל לשפר את המצב. ואת המידע הזה יהיה בעצם זמין באתר של המשרד להגנת הסביבה? נכון מאוד. אוקיי, תודה רבה אלון, אני לא משחררת אותך, רק תחווה את המסך ונתראה בסוף הוובינר בפאנל, ואני רוצה להזמין את ניצן עזרא, שהיא ראש תחום שפחים עירוניים במשרד להגנת הסביבה. ניצן תציג את האתגרים הקיימים בשטח, בטיפול, בזיהום נחלים שמקורו בשפחים, ואת התהליך המתבצע שאלון התחיל והזכיר, בדיווח למוקד הסביבה על מקורות הזיהום, ומה באמת קורה אחרי שמדווחים אותו כדי. אלן ניצן, ברוכה הבאה, הבמה. אהלן, צהריים טובים. צהריים טובים לכולם, גם קצת הסתכלתי על שאלות תוך כדי, אז אני אנסה במסגרת ה... ניתן, תעבירי רק את המצגת למצב הצגה. אוקיי, גם עכשיו. רואים טוב עכשיו או לשנות את התצוגה? תשני את התצוגה. בסדר? אחלה. אז אני אנסה גם תוך כדי לענות על שאלות שראיתי שכבר עלו בצ'אטים ולהתייחס לחלק מהדברים שבעצם אלון התחיל. אז באמת, וזה גם שאלה שעלתה, באמת יש עוד זיהומים שמגיעים לנחלים. אחד הזיהומים העיקריים ולכן גם אנחנו מתעסקים בו המון, זה זיהום משפחים. ולכן בעצם זה עיקר ההתעסקות שלנו כרגע והיום, ולכן אנחנו החלטנו להתמקד בזה. במדינת ישראל, קצת מספרים כדי לסבר את האוזן, אנחנו מדברים על בערך כ-600 מיליון מטר קוב של שפכים גולמיים שנוצרים במדינת ישראל. מתוכם 560 מחוברים למערכות האיסוף והולכת השפכים. המשמעות הזה ש6% בעצם זורמים כיום או לסביבה, דרך בורות רכב, ישירות לנחל, בכל מיני דרכים, זורמים עדיין ישירות לסביבה, וזה מספר לא קטן, ואנחנו פועלים על מנת לחבר את כל השפכים למערכות איסוף והולכת שפכים. שזה מבחינתי אחד הדברים הראשוניים שצריך, אבל יש בזה הרבה אתגרים, כמו היישובים שהם לא מוסדרים וכדומה. מתוך ה-560 מטר קוב שכן מחוברים למערכות האיסוף,
רוב השפחים מטופלים ב-88 מתקני טיפול גדולים, שאנחנו קוראים להם מטשים. בישראל סך הכל יש סדר גודל של 453 מתקנים, שכשאני אומרת מתקנים זה כולל בריכות ייצוב ביישובים, בריכות עידוי שיש ביישובים, ומתקנים קטנים יותר שמרכזים או מאזורי תעשייה קטנים או מכמה יישובים ביחד, אבל מתקנים קטנים יותר. ה-88 מתקנים גדולים הם מטפלים בעיקר השפחים, למעשה ב-91 מהשפחים המחוברים. בנוסף יש לנו את תאגידי המים והביוב, יש 56 תאגידי מים וביוב במדינת ישראל, שהתפקיד שלהם למעשה זה לחבר את הבתים, את מערכת הביוב, ולהוליך את השפחים מהבתים הפרטיים אל המתקנים הללו. יש 56 תאגידי מים וביוב, ויש עוד 24 רשויות מקומיות שטרם השלימו את ההתאגדות, ולמעשה הם מתפקדים בתור התאגיד, והם אלה שאחראים על החיבור שציינתי. קצת חוקים ותקנות, אני אעבור על זה בקצרה, אבל באמת כדי לבוא ולהבין מי מחויב למה ומאיפה כל הדברים האלה נובעים. אז יש את חוק המים שהוא חוק ישן מ-1959, והוא בעצם קובע שחייב אדם, בדגש על אדם, כלומר כל אחד, לא משנה אם זה מטש, תאגיד, זה אנחנו מדברים על כל אדם, להימנע מכל פעולה מזהמת מים שעלולה לגרום לזיהום מים, וזה חוק שהוא באמת חד משמעי ולא משתמע לשני פנים, וגם לא, הוא מסדיר ממש כל אדם. אחר כך אנחנו מתקדמים, אלון ציין את תקנות המים של מניעת זיהום מים, מערכות הולכת שפחים, בעצם שפה זו תקנה יחסית חדשה מ-2011, שהיא בעצם כבר מחייבת את התאגידים באופן התחזוקה של המערכת, איך לתחזק את המערכת, מה קורה אם יש דליפה, איך למנוע דליפה, תחזוקת שבר, כל הדברים שבעצם ימנעו את הדליפה או את התקלה. המוטו של התקנות זה בעצם מעבר מתחזוקת שבר לתחזוקה מונעת, באמת במטרה לצמצם את התקלות האלה לאפס. התקנות מאוד מאוד מפורטות, הן גם מסדירות נעלי חירום וטיפולים בחירום, והן מחייבות, בדגש על מחייבות, את התאגידים לדווח במקרה של דליפה. אוקיי, תאגידי מים ורשויות מקומיות מחויבות לדווח לנו, למשרד להגנת הסביבה, למוקד סביבה, על כל תקלה שיש שגורמת למעשה לזרימה לסביבה. בנוסף יש לנו תקנות בריאות העם שקובעות את האיכויות של מי קולחים. גם פה, בעצם התקנות האלו חלות על מטשים, גם פה אנחנו מחייבים בדיווח את המטשים לדווח לנו בזמן אמת על כל תקלה בתהליך של הטיפול בשפחים, שעלולה לגרום לחריגה מהערכים שקבועים, או חריגה שהתקיימה בערכים הקבועים, במטרה לראות מה עושים עם אותם קולחים שאחר כך מגיעים או להשקיה, או בחלק מהמקרים לנחל, כדי לצמצם את החריגות, ובעצם התקנות האלה מחייבות את הבעלים ומפעילי המטשים, שוב לדווח לנו למוקד סביבה על כל תקלה שקורית, שעלולה לגרום לשינויים. עכשיו קצת על דוגמאות, אני מניחה שכולכם מכירים, ראיתם תמונות, אבל קצת טוב ממראה עיניים. אז אנחנו רואים פה שפחים גולמיים שמגיעים, שזורמים בצינור ומגיעים לנחל, ולקורוזיה בקו ביוב, במקרה הזה בביתר עילית, אבל יש את זה בכל הארץ, שבעצם תחזוקה לא נאותה של הקווים תגרום לקריסה של הקו ולזרימה. גלישת שפחים שהרבה פעמים נגרמת מתוך סתימות בקווים, מגבונים הם האויב, אחד האויבים הגדולים שלנו, שגורמים באמת לסתימות בקווים ו ולזרימות החוצה לסביבה. פה אנחנו רואים שפחים בנחל הירקון את הקצף על פני המים, ובאמת מזה אנחנו רוצים להימנע, ואנחנו כל התקנות וכל החוקים באים כדי לצמצם
את הזיהומים האלה. עכשיו קצת אני אדבר על המוקד סביבה, ציינתי את הנושא הזה של החובת דיווח, אז במשרד להגנת הסביבה יש לנו את המוקד סביבה, שזה בעצם מוקד החירום של המשרד, הוא פעיל 24 שעות ביממה כל השנה, והוא בעצם מרכז את הטיפול באירוע חירום, הוא קולט את המידע אצלו, מסווג אותו לפי תרחישי פעולה, ומפעיל את מי שצריך להפעיל בהתאם לצורך. במקרה שלנו בזיהום נחלים או בדיווח על איזושהי תקלה או הזרמה לסביבה, המוקדן מסווג את האירוע, חמור או לא חמור, לפי העוצמה של האירוע. אנחנו מעדכנים קודם כל את מחוז של המשרד להגנת הסביבה, את הפקחים שיבדקו אם צריך לצאת לשטח. אנחנו מעדכנים גם את התאגיד או המט"ש ש... בדרך כלל הם יודעים או הם אמורים לדעת כי התקלה היא נובעת מהם, אבל לוודא את זה שהמידע מגיע, על התקלה מגיע גם לתאגיד למט"ש, ואנחנו מעדכנים גורמים נוספים שעלולים להיות מושפעים, כמו מקורות אם יש קידוחים באזור שאותה תקלה, בגלל אותה תקלה נדרש לסגור איזשהו קידוח, את רט"ג, את רשויות הניקוז, בעצם את כל הגורמים שנמצאים בשטח ועלולים להיות מושפעים מאותה תקלה, ומפה באמת גם החשיבות הרבה בדיווח של תקלות, גם של אזרחים, אבל בעיקר של התאגידים והמט"שים. קצת ניתוח של הנתונים שקיבלנו בשנה האחרונה, יש לנו הרבה בעיות, ואני קצת אציין בהמשך את הפערים שיש לנו בדיווח, והמספרים פה הם כנראה לא משקפים גם את המציאות ב-100%, כי כנראה שיהיו הרבה יותר זרימות לסביבה. אני מציינת פה דברים שאני קיבלתי, דברים שדווחו למוקד, אני יודעת שזה לא הכל. אז ב-2020 הגיעו אלינו 1,413 דיווחים על זרימות לסביבה, אפשר לראות פה את הפריסה של התקלות, למעשה פריסה ארצית בכל מוקד של יישוב, בעיקר במוקדים היישוביים, אבל רואים בכל הארץ יש תקלות, יש זרימות, זה לא אי אפשר להגיד שזה באזור אחד. אנחנו רואים שמקור הדליפה 44, עיקר הדיווחים שהגיעו אלינו, הם מקור הדליפה של זה מערכת הולכת שפחים, אם זה שוחת ביוב, תחנות סניקה, תחנות סניקה בנפרד, זה בעיקר קווי הולכה. גם מט"שים יהיו תקלות, גם מאגרים, אבל עיקר הדיווחים שהגיעו הם תקלות שהם מהמערכת הולכת שפחים, שוחות ביוב וקווים. עוד אנחנו רואים, ופה אני כן רוצה להתעכב על השקף הזה, שרק 18% מהדיווחים הם מהגורמים המפוקחים. למעשה רוב התקלות הם תקלות שקורות או בקווים או במט"שים, אלה מובילי השפחים או הקולחים העיקריים, ולמרות זאת, ולמרות שהגופים המפוקחים הם אלה שנדרשים לחייב לנו, נדרשים לדווח לנו לפי חוק, אנחנו רואים שהם לא מספיק מדווחים לנו, ופה אני גם רוצה לעורר את המט"שים, את התאגידים, אני מקווה שיש פה כאלה ששומעים אותנו, לדווח לנו, אנחנו בסוף יודעים על התקלות האלה, אבל הדיווח באמת במטרה לטפל בבעיה ולמנוע את הזיהום, לצמצם אותו ככל הניתן. בנוסף, יש לנו את רט"ג והעובדי הגנת הסביבה, רט"ג הם בעצם עובדים של, הם עובדי רט"ג שהם פקחי נחלים שמסתובבים הרבה בנחל והם רואים את התקלות ומדווחים לנו, ואזרחים פשוטים, אזרחים בעצם שהם רואים את התקלות והם מדווחים לנו גם. בנוסף, הדיווחים, אנחנו בעצם רוצים לדעת את השמות של הנחלים ולאן זורמים השפחים, אז גם פה לצערי רק ב-23 מהדיווחים יש לנו את שמות הנחלים. היום המוקדן שואל בטלפון האם יודעים לאיזה נחל זה זורם ולפי זה הוא מתעד. אנחנו באמת מנסים לדייק יותר את המערכת שלנו ולפתח יכולת של קריאת נונצדיק, ואז אנחנו לפי הנונצדיק נדע בדיוק את הגן העיקבות ולאיזה נחל זה זורם, אבל זה תמונת המצב נכון להיום, אנחנו רואים שלפי הדיווחים
ציפורי וקישון פה, הם, יש עליהם הכי הרבה דיווחים. שוב, זה לא אומר שבהם יש הכי הרבה תקלות, כנראה שם יש או רשויות הניקוז או הפקחים נמצאים יותר בשטח ורואים, או יותר מטיילים או יותר אזרחים, והם אלה שמדווחים לנו על התקלות האלה. אנחנו פועלים לשפר את המערך של הדיווח ואת היכולת שלנו לדיווח נתונים באמת ממקום של ללמוד ולהתמקד במקומות היותר בעייתיים ולהבין מי הם התאגידים, המטשים, הגורמים שבהם אנחנו צריכים יותר להתמקד בנושא של הפיקוח, כי הם בעצם, בהם או אצלם נגרמים רוב התקלות. אז כמו שאמרתי, אנחנו מגבירים את הפיקוח על תקנות, על התאגידים, ומבדים שהם פועלים בהתאם לתקנות בכל הקשור לתחזוקת מערכת האיסוף והולכת השפחים. אנחנו עובדים על פיתוח של מערכות הדיווח אלינו כדי שהדיווחים יהיו יותר, יותר, גם יותר יעילים וגם נוכל לטפל בצורה יותר נכונה בדיווחים. סגירת מעגל, מה נעשה עם התקלה ואיך היא טופלה. ובאמת כל זה בא במטרה אחר כך לתת לציבור את תמונת המצב המיימנה של זיהום הנחלים, כי כדי שאני אוכל בסוף לבוא ולהגיד לציבור, בנחל הזה זורמים קולחים, בנחל הזה הייתה תקלה, כדי באמת שהציבור ידע מה קורה ומה מצב הנחלים. כמובן שאנחנו בשאיפה שלא יהיה זיהום הנחלים ושכל אלה לא יזרמו לנחלים, אבל אם כן, אז לתת לציבור את המידע הזה. זהו. תודה רבה. תודה רבה לך, ניצן. עולות המון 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 שאלות, אני כמובן לא אוכל לשאול את הכל, וגם אנחנו, גם אותך אנחנו משחררים, וניפגש אחר כך, אבל יש כמה ככה קטנות שאולי תוכלי. אז קודם כל אני כבר אגיד שהציבור, גם ציבור המשתתפים פה, מאוד מאוד מעוניין בנושא הזה של כמו שסיימתי איתו, עם השקיפות לציבור, ואיפה אפשר לראות נתונים ומתי, אז אני מבינה שאתם על זה, ועובדים כרגע על הצגת הנתונים באתר, וכל זה יהיה באתר להגנת הסביבה, וזו כרגע התשובה שיש לנו לענות על זה, אבל גם אתם, אני מבינה שהם מבינים ממש את החשיבות של זה ופועלים. יש שאלה מעניינת שככה חזרה על עצמה, האם כמות השפחים הגולמיים, כולל אלה שאינם מחוברים למערכת האיסוף וההולכה, כוללים שפחים שמגיעים משטחי איו"ש ועזה? אז התשובה היא כן. זיהום חוצה גבולות, אנחנו קוראים לזה, יש מטשים ומתקנים שהתפקיד שלהם לטפל באותם שפחים ולקלוט אותם במדינת ישראל בעצם ולטפל אצלנו, כי אנחנו יודעים שהם מגיעים אלינו, כמובן שלא באיכויות הנדרשות ולא באיכויות שזה, יש מתקנים בעמק חפר ובאזור באר שבע שמטפלים, אבל זו בעיה שאנחנו נתקלים ו... נשאלה פה שאלה כן, אני אפשר להוסיף רגע, אני אגיד כזה דבר. במקביל לדוחות שלנו על מה שקורה בחלק שניצן דיברה אליה לגבי יוש, בעיקר יוש, יש לנו דוחות שאנחנו עושים עם המינהל האזרחי, ששם אנחנו מעריכים את כמות השפחים שנוצרים ביוש, את כמות הטיפול ביוש, את האיכויות של אותם שפחים, לרבות הטיפול שנמצא שם. זה דוח שמפורסם פעם בשנתיים, עם היקפים מאוד גדולים. אין ספק שכמו שניצן אמרה, הטיפול בשפחים ברחבי יוש מאוד מפגר אחרי הטיפול בשפחים במדינת ישראל, ולא רק בגלל העובדה שבעוד שאנחנו משתמשים בין 86% ל-87%, תלוי מי סופר ובאיזה שנה, מכמויות הקולחים שמיוצרות להשקעה חקלאית, השימוש בקולחים ביוש הוא אפס כמעט. ולכן בין השאר אנחנו רואים טיפול, במידה ויש בכלל טיפול, טיפול ברמה יחסית מאוד ירודה, וחוסר שימוש גם בקולחים, גם במידה וטיפלו בהם.
אוקיי, אולי נמשיך עם עוד כמה שאלות בנושא הזה אחר כך בפאנל, וניצן, שאלה אחרונה אלייך לפני שאנחנו עוברים לדובר הבא, מה אחוז מהדיווחים שהתקבלו טופלו, או יותר נכון, איזה אחוז מהדיווחים שהתקבלו טופלו בכנסות לגורמים המזהמים? אני לא יודעת אם תוכלי לענות ממש שאלה של אחוז, אבל האם שהצופים מתעניינים איפה זה נגמר, הסיפור הזה? לא, אני לא זוכרת את הנתון המדויק, אבל לצערי זה לא הרבה מסך כל הזה, באמת פחות נגענו בזה, אבל אחד הכלים שיש לנו באמת היום, הוא כלי שהוא לא מספיק מבחינתנו, זה מתן עיצום כספי מכוח חוק שמרת הניקיון, ואנחנו נותנים, אבל לא מספיק, לדעתי. Okay. וזה גם לא מספיק, זה לא בסכומים שמספיק מרתיעים את, את המפוקחים. אז טוב. אנחנו פועלים כמובן, זה חלק גם החשיבה העתידית, באמת איך לצמצם, וזה אחד הכלים היותר משמעותיים שיכול להיות שיהיה לנו בעתיד. אוקיי, תודה. אז באמת תודה רבה לך, ניצן, וגם לאלון, על ההצגה של המדיניות של המשרד להגנת הסביבה לטיפול בזיהום שמקורו בשפחים. התמונה עכשיו קצת יותר ברורה לנו, גם מבחינת התהליך וגם מבחינת הכלים הרגולטוריים. אתם מוזמנים להמשיך לשאול שאלות, נעלה אותם בפאנל, ולפי כמות השאלות אני כבר יכולה להגיד שככל הנראה שגם המייל שנשלח בסיכום עם הצילום ועם המצגות יכלול גם תשובות לשאלות שלא נצליח להתייחס אליהן בשידור, אז זה נאמר כדי לעודד אתכם להמשיך ולשאול, וגם אולי להתנצל מראש שלא ממש להכל נצליח להתייחס פה בלייב, אבל אחר כך כן. אז אני רוצה להזמין את הדובר הבא שלנו, שהוא יונתן רז מרשות נחל ירקון. יונתן, אתה מוזמן לפתוח את המסך שלך ולהצטרף אליי. בינתיים אני אספר לכם שיונתן הוא באמת הנציג שלנו מהשטח, והוא יספר לנו איך מתמודדים עם הזיהום בנחל הירקון. אבל כיוון שיונתן הוא גם אקולוג, אני כבר מבקשת בקשה אישית לשמוע במצגת שלך גם קצת את מה שאנחנו לא הרים לו, אנחנו בני אדם. אולי איך באמת הזיהומים האלה משפיעים גם על הסביבה הטבעית של הנחל, אלה שלא יכולים להצטרף פה לוובינר ולהביע את מורת רוחם. אז המצגת כבר פועלת, יונתן, הבמה היא שלך. שלום לכולם. תמונה מנחל הירקון לפני כמה שנים. תראו, עד לפני כ-100 שנה... רגע, אני לא הולכת עד שאתה לא שמת מצגת במצב הצגה. אז שים, כן, שים אותה רק במצב הצגה. הנה, פול סקרין מוד, כן? בסדר. ככה נוכל לראות טוב יותר. זהו, תודה רבה וסליחה על ההפרעה. אוקיי, אז עד לפני 100 שנה, האפיק של נחל הירקון זרם בסביבה שכמעט האדם לא הפריע למהלך הנחל והמערכת האקולוגית שהתפתחה סביבו. הייתה התיישבות של בדואים, תל אביב. רואים את החץ שלי? רואים את החץ? כן, רואים. כן. תל אביב עוד לא קיימת, אבו קישיק, אזור פתח תקווה, אומלבס, מבוקר לך בשנת תרלך, והיילון זרם לו לאיתו לתוך הירקון, והירקון זרם לים, בשפייה של כ-200 מיליון קוב בשנה, וכמעט ולא הופר. מאז המים נלקחו, התמעטו, והפעילות של האדם והתיישבות של האדם סביב הנחל והגן ההיקבות שלו גדלה מאוד, וכל יישוב יש לו מערכת לאיסוף שפחים, אבל לא בהכרח יש לו מערכת לטיפול שפחים, ומכיוון שהנחל הוא המקום הנמוך ביותר בסביבה, הכל פשוט בגרביטציה זורם אליו, וככה מצאנו את הירקון בערך לפני 30 שנה, נטול מי מעיינות, וזורמים בו מי שפחים, והוא החצר האחורית אליה נזרקים כל הגרוטאות, ואפילו היה בן אדם שהיה לו חזון שאמר שאנחנו חייבים להחזיר את הירקון לתפקוד כמערכת לרווחת האדם. וכיום הירקון הוא נחל איתן עם הקצאה של מים שזורם בסביבה אורבנית מאוד צפופה,
ועם פעילות רבה מאוד של האדם שמשפיע על הנחל, ופעילות רבה מאוד של האדם שנהנה מהנחל. אפשר לראות כאן משמאל לימין את ההשתנות בצפיפות הבינוי סביב הנחל במהלך של כמה שנים, ומה צפוי להיות כשהמדינה תהיה בת 100, וכמה חשוב יהיה לשמור על המסדרון האקולוגי הזה שהירקון הוא עמוד השדרה שלו, כריאה ירוקה ומתפקדת למרות ההשפעה המאוד משמעותית של האיור סביבו. כדי שנחל יתפקד כמערכת אקולוגית בת קיימה שיש לה מגוון של צומח ובעלי חיים, הנחל צריך להיות חופשי מזיהומים קבועים, כרוניים, ומזיהומים מזדמנים ואקוטיים. לפני כמה שנים הצלחנו להשיב אל הירקון, תודות לשיפור כמובן באיכות ובכמות המים, דג אנדמי לירקון, שלמעשה נכחד מהירקון, והדג הזה הוא הרגיש ביותר לזיהום, והוא, מכיוון שהוא מאופיין רק לירקון, אפילו השם שלו בלטינית זה אקנטוברמה תל אביבנזיס, משום שהוא חי בנחל שזורם לתל אביב או בתל אביב. הירקון כמערכת אקולוגית מתפקדת ונותנת שירותים לרווחת האדם, עובר בשטחים שונים ונותן שירותים למגוון עצום של פעילויות, של חינוך, תרבות, השראה, וכמובן מקור של מים ודגה, כמו שהוא היה פעם. סביב הירקון יש פעילות רבה מאוד של האדם עם התשתיות שהוא הקים, גשרים, כבישים, פעילות חקלאית שיש לה השפעה מאוד קריטית על הנחל, פעילות נופש, ספורט, כל זה לאורך הירקון ברמות אינטנסיביות שונות. אבל באירוע גשם או באירוע שיטפוני, הנחל משמש כערוץ למים שיטפוניים, הוא צריך לנקז את המים מאגן היקוות עצום, ולהזרים את המים האלה בצורה הנכונה והיעילה ביותר, לאו דווקא מהירה ביותר, אל הים. אבל כתוצאה מהפעילות של האדם באגן היקוות ובסביבת הירקון, השיטפונות מביאים אל הנחל הרבה מאוד פסולת מוצקה של פלסטיקה וקלקר וקרשים ואפילו מתכות, מקררים, מכונות כביסה, ואנחנו את הפסולת הזו מצליחים להוציא פחות או יותר באמצעים מכניים. הפסולת מגיעה לשפך הירקון, נערמת שם עם המפגש עם הים, וחלק גדול מהפסולת גם מגיעה מהים ונכנסת לתוך שפך הירקון, ומפנים אותה באופן מכני כדי להחזיר את הסביבה להיות יותר נקייה מפסולת שלא הייתה בכלל אמורה להגיע. אבל לא רק דברים מוצקים מגיעים אל הירקון באירועי גשם, אלא גם מזהמים נוזליים, כמו דטרגנטים, שמנים וקוקטייל, למעשה קוקטייל שלם של מזהמים, שרק מהצבע שלהם אפשר להבין שזה נראה לא טוב, שנכנסים אל הירקון באירוע של גשם. כמובן גם נגר מהכבישים, כל מה שמצטבר על הכביש במהלך התקופה היבשה, צמיגים, ברקסים, חומרים של בלמים, שמנים, דלקים, כל הפסולת הזו שמצטברת על הכבישים ובצידי הכבישים נשטפת אל הנחל באירוע של גשם. אפשר לראות כאן מערכת ניקוז עירונית, שהצבע של המים מלמד על האיכות שלהם, ובאירוע גשם הירקון מתכסה בקצב שהוא רק אחת ההתבטאויות של הזיהום וההשפעה שלו על הנחל. מערכות הביוב או איסוף השפחים
באירוע גשם לא עומדות בכושר ההולכה של השפחים, לא בגלל שכמות השפחים גדלה, אלא בגלל שבניגוד לחוק, הרבה מאוד מהגשם או מהנגר של הגשם נכנס לתוך מערכות הביוב, ולמעשה כך אנחנו הופכים משאב של מים, של מי גשם שהיו אמורים לשטוף את הארץ ולחלחל לקרקע, מוזרמים באופן לא חוקי לתוך מערכות הביוב, ואז מערכות הביוב גואות, גולשות, ונכנסות לנחלים, ליובלי הירקון ואל הירקון. כשדוגמים את איכות המים במערכות הניקוז שנכנסות אל הירקון, באירוע גשם, אתם לא צריכים כל כך להתמקד בכל גרף בפני עצמו בפרטים, אבל רק כדי להתרשם, שימו לב שהריכוזים הבסיסיים בירקון, כשהוא לא מזוהם, נמוכים בסדרי גודל. האיורים פה מופיעים בסקאלה לוגריתמית של ריכוז המזהמים שנכנסים דרך מערכות הניקוז אל הנחל. רק לדוגמה, אם ריכוז החיידקים בגרף הימני פה, אם ריכוז החיידקים בירקון באזור 7 תחנות ביום יום הוא בסביבות 1,000 חיידקים ל-100 מיליליטר, חיידקי קולי צועתי, אז באירועי גשם מתוך הניקוזים שזורמים אל הירקון, זורמים 16 ו-18 מיליון חיידקים בכל יצועתי ב-100 מיליליטר, מה שמצביע על זה שדרך מערכות הניקוז נכנסים שפחים אל הנחל. זאת אומרת, גם מערכות הניקוז וגם מערכות הביוב מזרימות שפחים אל תוך הנחלים באירועי גשם. וההתבטאות שזה בנחל זה מיד פגיעה תנאי בית הגידול של החי בנחל. החי בנחל סובל ממולטי סטרס, מעקה של מושפעת ממספר לא מבוטל של גורמים, שביניהם גם הירידה החדה בריכוז החמצן, ועלייה חדה בריכוז חומרים רעילים, והתמונה העליונה של הקרפיונים צולמה באזור 7 תחנות אחרי אירוע גשם, שהדגים מנסים בכל כוחם לנשום קצת אוויר מזרימת מים טיפה יותר טובה אל הנחל, אבל לא עומדים בעקה, בסטרס ומתים, והתמונה התחתונה צולמה של הלבנונים, צולמה בקטע הענקי של הירקון, אחרי אירוע גשם ששטף אליו שפחים מאזור ראש העין וקלקיליה, אל תוך הקטע הענקי של הירקון, והקטע הזדהם, והדגים האלה, הלבנונים, שכל כך עמלנו קשה כדי להשיב אותם אל הנחל, לא שורדים ומתים. הדגים זה רק ההתבטאות הנראית לעין של התמותה הנרחבת מאוד של בעלי חיים אחרים שמאכלסים את המים. מחיידקים שצריכים להיות בתוך המים, חרקים שחיים במים, בתולעים שחיים במים, ורקיחות שחיות במים, שכולן בשרשרת המזון נפגעים מאותו זיהום שנגרם ממשהו טוב שקורה לנו, יורד גשם. וגשם, במקום לנקות את הנחלים, מזהם את הנחלים, כי הוא אוסף בדרך ביוב שמלכתחילה לא היה אמור להגיע. וכמובן שאחרי כמה ימים, הדגים שמתו ושקעו צפים ומסריחים, ואנחנו אפילו אף פעם לא חושבים על זה שאולי זה גם איזשהו אלמנט של צער בעלי חיים, בכך שאנחנו כל השנה מטפחים אוכלוסייה של דגים בנחל וגורמים להם למות בסבל רב בגלל הרעלה והקת חמצן בגלל אירוע גשם. לא רק אירועי גשם גורמים לזיהום הנחל, אלא גם סתם תקלות במערכות איסוף השפחים, ביובלי הירקון או בשטחים העירוניים, וכשהביוב גולש אל אחד מיובלי הירקון, אם לא נחסום אותו
ונשאב אותו חזרה למערכות הביוב, הוא יגיע אל הנחל ויגרום לאותם תמותות גם בקיץ. ולכן אנחנו פועלים כדי לחסום את אותם יובלים ולמנוע מהשפחים להגיע אל הנחל ולשאוב אותם חזרה אל מערכת הביוב. כאן רואים תחנת שיבה זמנית, ניידת, של משאבות שהובאו כדי לטפל בסילוק של השפחים. זו תמונה של ההתבטאות, זו תמונה באדר יוסף, רואים פה את השטח האורבני, המרכז השטח האורבני, פארק גני יהושע, וההתבטאות של אותם שפחים שמגיעים אל הנחל ועושים קצף, משום שהשפחים גם מכילים כמובן בין היתר גם דטרגנטים. כדי למנוע או לנסות להתמודד עם אותם זיהומים וגלישות שפחים בקיץ, הקמנו ורשויות מקומיות הקימו ביובלי הירקון וגם במערכות הניקוז אל הירקון עצמו תחנות לשאיבת מי קיץ. זו תחנת שאיבה שתופסת, עוצרת, עוגמת ושואבת את השפחים או את הנוזלים המזוהמים שלא אמורים להיות באותו מובל ניקוז או יובל של הירקון, ושואבות את הנוזל הלא רצוי הזה בחזרה אל תוך מערכת הביוב או למתקן לטיפול בשפחים. זו תחנה שנראית על פני השטח באזור כפרי, חקלאי של יובלי הירקון, וזו תחנה שנמצאת בדוגמה לתחנה שנמצאת באזור העירוני, באזור האורבני, התחנה כולה בתוך פארק, נמצאת מתחת לפני הקרקע, ושהיא מתפקדת טוב ויעיל, היא יוצרת את אותם שפחים או נוזלים מזוהמים שהגיעו אל מערכת הניקוז וזורמים אל הירקון, וממש לפני הכניסה אל הירקון, שנמצא בצד השמאלי של התמונה הזו, הנוזלים המזוהמים האלה נשאבים אל מערכת הביוב, וכל זה מתחת לאדמה, בלי להפריע בכלל לפעילות או למראה של הפארק. מערכת נוספת שמתפקדת כדי להגן על הירקון היא מערכת האגנים הירוקים. מערכת האגנים ירוקים קולטת את השפחים של כפר סבא והוד השרון, שתוהרו במתקן טיהור שפחים לאיכות שלישונית, על פי ועדת ענבר, תקנים של ועדת ענבר, כמו שאלון דיבר עליהם קודם, ואותם קולחים מתוהרים בדרכם אל הירקון עוברים דרך המערכת של האגנים הירוקים, שלמערכת הזו יש שני תפקידים. אחד, כדי לשמש כמערכת הגנה שנייה, אם יש כשל במתקן לטיהור שפחים, אותם אגנים ירוקים יטפלו בקולחים הלא מטופלים מספיק במתקן טיהור, ישפרו אותם לפני הזרמת הקולחים לירקון. אפשר לראות אגם במעלה אותם אגנים ירוקים, שהמים יוצאים מהאגנים הירוקים נראים כל כך טוב ומרגישים כל כך טוב ונראים די נקיים, שאפשר לשאוב אותם ולהזרים אותם לפארק אקולוגי יפהפה שנמצא ב הוד השרון, כך שלמעשה זו דוגמה איך לקחת מטרד, שפחים, שזיימו את הסביבה ופגעו בנחלים, ולהפוך אותם, את אותם מים, בטיפול נכון, להפוך אותם ממטרד למשאב תיירותי, נופי, ולהשיב את המים לירקון כקולחים מתוארים שיכולים לשמש כמי נחל. איך האגנים האלה בנויים? זה למעשה בריכות מלאות בחצץ וצמחייה, שכל המטרה של החצץ והצמחייה זה לשמש כמצע גידול לאוכלוסיות של חיידקים, שאותם חיידקים אוכלים את החומר האורגני שאנחנו קוראים לו זיהום והם קוראים לו מזון, והחיידקים מפרקים את החומר האורגני המזהם במידה מסוימת, והמים שיוצאים מהאגנים הירוקים נקיים בחלק מהמדדים, נקיים יותר מהמים שנכנסו.
למה אני אומר בחלק מהמדדים? משום שאותם אגנים ירוקים שמתמלים ומתרוקנים, מתמלים ומתרוקנים מספר פעמים ביום כדי לטפל בקולחים, באמצעות הצמחייה, בתי השורשים והחיידקים שגדלים על המצע האבני, על החצץ שנמצא כאן מתחת למים, אותם קולחים מכילים גם תרכובות אורגניות קצת יותר מורכבות מקקי ופיפי, סלחו לי על הביטוי. אלה אותם חומרים מהונדסים שאנחנו משתמשים בהם בבית בצורה מאוד נרחבת, בלי לקחת בחשבון שלאותם חומרים, אחרי שהם יוצאים מהגוף שלנו או נשטפים מהפנים שלנו, חוזרים עם השפחים ועם הקולחים אל הסביבה. והדוגמה שאני נותן לכם פה, או שתי הדוגמאות, הם חומרי טיפוח ותרופות, וחומרים שיש להם השפעה אנדוקרינית, כמו הורמונים או חומרים אחרים שהם לא הורמונים, אבל יש להם השפעה הורמונלית. ולחומרים האלה יש השפעה לא טובה על הסביבה, כאשר אותם קולחים, שמה שאנחנו קוראים להם מטופלים ומטוהרים לרמה הכי גבוהה שאפשר מבחינת התקנות של איכות קולחים להזרמה לחלים, אותם חומרים לא בדיוק מפורקים או מפונים מהקולחים באמצעות המתקנים לטיהור שפחים. קחו למשל הורמונים, או במקרה של הורמוני מין נשיים, שיש להם השפעה על הדגים בבית הגידול, בנחל שאליו הם זורמים, השפעה בריכוזים מאוד מאוד נמוכים, בריכוזים של ננוגרם לליטר, כבר לאותם הורמונים שאנחנו צורכים בבית, בכדורים, כמעט בלי לחשוב פעמיים לכל מיני שימושים, לאותם הורמונים יש השפעה אחרי זה על בעלי חיים, במקרה הזה דגים, בתוך גופי המים אליהם הקולחים מוזרמים. אפשר לראות כאן כדוגמה מה קורה באגנים הירוקים לתרכובות האורגניות של תרופות ותמרוקים, חומרי טיפוח. אפשר לראות את העמודה האדומה של ריכוז אותם חומרים בכניסה אל האגנים הירוקים, ובעמודה הלבנה עם הקווים האדומים, הריכוז ביציאה מהאגנים הירוקים. אז אנחנו רואים שהאגנים הירוקים עושים באופן די עקבי איזשהו פירוק, סילוק חלקי של אותם חומרים שמרכיבים תרופות, אבל כמובן שימו לב שהסקאלה היא לוגריתמית, ככה שההפרש הוא יותר גדול ממה שאתם רואים בעמודה עצמה, אבל עדיין אנחנו רואים שעל אף המתקן לטיהור בשפחים ועל אף האגנים הירוקים, אותם תרופות שאנחנו צורכים בבית, או התרכובות שבונות את אותם תרופות, חוזרות אלינו אל הסביבה, ויש להם השפעה סביבתית שלא היינו רוצים שתהיה. אז בשם המטיילים הרבים לאורך הירקון, והשייטים הרבים שצורכים את הירקון יום-יום, אני רוצה להודות לכם. אנחנו רוצים להודות לך, יונתן, ואני לא אשאל אותך שאלה, אלא אשמור אותה לפאנל, ככה אנחנו מתחילים טיפה להיות, להתקרב לסוף, אבל אנחנו עדיין בסדר בזמנים. תודה רבה על ההצגה הזאת, ותודה רבה גם על, על כל התמונות שככה נתנו לנו הצצה למה שאנחנו לא רואים, ועל הצגת באמת הפתרון המאוד מעניין הזה. אני רוצה להזמין את הדובר האחרון שלנו, נמרוד לוי, ראש ענף מטשים, פיתוח וקולחים בחברה האזורית למים וביוב פלג הגליל. אהלן נמרוד, אתה מוזמן להתפלף. נמרוד אגב הגיע אלינו מהצפון הרחוק, והוא יספר לנו על האתגר מהזווית שלו, יציג אתגר שעבורו התמודדות יומיומית, ואולי יגרום לכולנו לזוז טיפה באי נוחות בכיסא, לפחות זה מה שגרם לי כשראיתי את המצגת שהוא שלח.
ובנוסף נמרוד יתמקד במקרה מבחן נוסף של דליפת ביוב, ולכל זה יש לו רבע שעה. נמרוד, אתה איתנו? אני פה, כן, הלן, צהריים טובים. רק תדליק את המצלמה, אנחנו שומעים אותך אבל לא רואים. שנייה אחת. אין בעיה בלי. אני אתחיל כי אני לא כל כך מצליח להדליק. הנה, אתה איתנו. בסדר, זה בפול סקרין? זה לא בפול סקרין עדיין. תעשה מצב הצגה פשוט, כן? זה, יש טיפה דילי, זה בטח ייקח כמה שניות. אתה יכול להתחיל. אוקיי, אז הלאה, אחרי צהריים טובים. תודה על ההצגה, יעל. נתחיל. יופי. אז נדבר קצת, כמו שיעל אמרה, תודה, אנחנו מאזור הצפון, אזור הגליל העליון. נציג קצת את התאגיד, את שטח השיפוט של התאגיד, נדבר מבחינת התאגיד בלבד, מבחינתי מה שאני אומר זה נכון לאזור שלנו ולתאגיד שלי, על פוטנציאל זיהום שקיים אצלנו, בין אם זה מטשים, תחנות שאיבה, תשתיות פנימיות וקווים אזוריים, ובסוף נתמקד באיזשהו מקרה בוחן ששייך לקווים אזוריים. נתחיל. אז קודם כל קצת על פלג הגליל. פלג הגליל זה תאגיד שנותן שירותים לכ-130 אלף תושבים, שירותי מים, שירותי ביוב ומערכת קולחין ענפה. אנחנו בעצם סוג של מכונה שלמה, מעגל שלם, מצד אחד מספקים את המים, מהצד השני קולטים את הביוב ומתארים אותו לרוב לאיכות שלישונית, ומספקים את הקולחין בצד השלישי והאחרון, מספקים את הקולחין לחקלאים ישירות. לרוב 95% מהקולחים שלנו מנוצלים בחזרה לחקלאות דרך מפעל ההשבה. הפריסה הגיאוגרפית שלנו היא פריסה מאוד מאוד רחבה, אפשר לראות מיסוד המעלה בצפון, יש לנו שני אגני עיקבות, אגן עיקבות הכנרת שזה עיקר העבודה שלנו, ומה שנקרא גליל מערבי שהאגן העיקבות שלו מגיע לים, לא שזה יותר טוב או פחות טוב, אבל זה פחות רגיש הידרולוגית מבחינת מים מתוקים. מבחינת מטשים בתאגיד, התאגיד בעצם אחראי ומטפל על 5 מטשים, בין אם זה בעזרת קבלני משנה או בין אם זה תפעול ישיר, רוב העבודה של התאגיד זה עבודה ישירה, שאנחנו מטפלים בעצמנו עם צוות אורגני, מה שנותן לנו יתרון מאוד מאוד גדול בתגובה לאירועים כאלה ואחרים. כל המטשים שלנו מלבד מטש אחד הם מטשים שלישוניים שמפיקים קולחין לפי תקנות ענבר להשקיה ללא מגבלות. המטש האחרון אצלנו שהוא שניוני, מטש צחר, בתקווה שעד סוף שנה הבאה גם הוא יהפוך להיות שלישוני, ובכך נשלים את כל העבודה בתאגיד. קצת על מאספים אזוריים, מכיוון שאנחנו מנסים לצמצם את המטשים ולהגדיל אותם, מה שזה אומר, זה אומר שצריך לפרוס מערכת ענפה של קווים, של מאספים אזוריים, שיביאו את הביוב מהיישובים לאזור המטש, בין אם זה באזור פסוטה, שזה בגליל המערבי, מאסף ביוב שאני מקווה שיקום עד סוף 2023, כ-11 קילומטר קו, שבסופו של דבר מתחבר לעוד קו, ומגיע עד מטש נעריה. יש לנו מאסף מאוד מאוד גדול בפקיעין וחוסן שנותן שירות לכל האזור ובעצם סונק את כל השפחים דרך תחנת שאיבה גדולה גם כן לנעריה, וכל מיני מאספים מקומיים שבעצם מנדבים את השפחים למטשים שמגיעים אליהם. מבחינתנו המאספים האזוריים הם נותנים שירות לא רק לפלג הגליל אלא גם לכל היישובים בסביבה, למועצות האזוריות, לתאגידים אחרים, ואנחנו באזור הצפון, במיוחד אצלנו, עובדים בשיתוף פעולה ביחד עם כולם, ומה שנקרא, כולם עוזרים לכולם. קצת על פוטנציאל הזיהום, ואני חושב שניצן אמרה את זה ככה בחפיף, אבל אני אתן על זה קצת יותר דגש, מגבונים, מגבונים, מגבונים. מרבית הבעיות שנגרמות, בין אם זה בתחנות שאיבה, בין אם זה מטשים, או בין אם זה מאספים אזוריים, קורים בעקבות מגבונים. פשוט השלכה של מגבונים לאסלה, למערכת הביוב, ולחומר הזה יש תכונות מאוד מאוד לא נעימות של הצטברות, של תקיעות, שזה למעשה סוג של פלסטיק שלא מתפרק ולא קורה איתו כלום, וזה מרבית הבעיות שלנו וזה יוצר את רוב הבעיות.
קצת על מאיפה פוטנציאל הזיהום יותר גבוה, יותר נמוך. אז נתחיל קצת ממטשים. לרוב מטשים, בזמן התכנון עוד, אנחנו דואגים ליתירות מאוד מאוד גבוהה, להמון נפחי איגום לחירום. התקנות מדברות על 3 ימים נפח איגום, זאת אומרת שאם יש לי תקלה במטש, אני צריך לדעת לאגום את השפחים שלי במשך 3 ימים, שזה זמן סביר ואפילו גבוה לטיפול בתקלה. במטשים אצלנו בתאגיד, אני אשים רגע בצד את הנושא של הגשמים ושל החורף, אני תכף אתייחס לזה, אבל ביום יום פוטנציאל הזיהום הוא די נמוך, אפשר לספור על יד אחת את מספר הגלישות של ביוב ומטשים אצלנו, וגם הגלישות שקורות הן מאוד מאוד קטנות, זאת אומרת אין קטסטרופה שכל המטש או כל הכניסה של המטש פשוט זורם לנחל. כן, אני אתן דגש שבאירועי גשם, ואמר את זה החבר לפניי, המערכות לא יודעות להתמודד עם הכמויות, זה קשור לחיבור ניקוזים למערכות הביוב או לתשתיות ניקוז כאלה ואחרות. אני יכול להגיד לכם שבמטשים אצלנו, במטשים מסוימים שאמורים לטפל בכ-4,000 קוב ליום, בימי סי של גשם אנחנו מגיעים ל-15,000 קוב ו-20,000 קוב, והמתקנים פשוט לא יודעים לטפל בכמויות האלה, מה שנכנס בדרך כלל יוצא. לגבי תחנות שאיבה, גם כאן תחנות שאיבה שמתוכננות עוד בשלב התכנון וגם בבנייה, אנחנו דואגים ליתירות מאוד מאוד גדולה, יש דגש מאוד גדול של רשות המים ושל כל החבר'ה שעוסקים באגן ניקוז כנרת, על יתירות בתחנות שאיבה, משאבה על משאבה על משאבה, זאת אומרת אם משאבה אחת נתקעת בגלל מגבונים או בגלל תוצאה כזאת או אחרת של קשת בציוד, אז יש עוד אחת לגיבוי ועוד אחת לגיבוי של הגיבוי ועוד אחת לגיבוי, זה מאוד חשוב באגן העקבות הכנרת, כי אנחנו משתדלים שיהיה מינימום גלישה של ביוב מתחנות השאיבה, גם תחנות השאיבה באירועי גשם מאוד מאוד חרגים, הם לא מצליחים לעמוד בכושר השאיבה, גם אם התחנה תעבוד 24/7 על כל המשאבות של התחנה, יהיה מאוד קשה לעמוד בספיקה, חוזר חזרה לעניין הניקוזים. כן, יש כשל בציוד, יש הפסקות חשמל, אבל גם לכל הדברים האלה אנחנו נותנים יתירות, גנרטורים לחירום, ציוד ספר במחסן וכדומה, יש גם חבלות, אני חייב להגיד, הרבה פעמים בין אם זה מתכוון או בין אם זה לא במתכוון, יש לנו חבלות בציוד, בין אם זה בחשמל או בין אם זה בציוד עצמו, אבל גם פה, לרוב אנחנו מחזיקים יתירות מאוד גבוהה וחלקי חילוף, ככה שאנחנו יכולים לטפל בזה בנקל ובמהירות. מבחינת התאגיד, זמן תגובה לטיפול בתקלה, הוא עד 6 שעות, לרוב זה נגמר בהרבה הרבה פחות מזה, כל דקה שהציוד לא עובד כמובן שהביוב גולש לנחל, אבל אנחנו משתדלים לעשות את זה כמה שיותר מהר. עוד פוטנציאל זיהום הוא בעצם תשתיות פנים יישוביות, גם פה אני חייב להגיד שמרבית התקלות זה מסתימות פיזיות, בעצם מגבונים, או דברים כאלה ואחרים שאנשים משליחים לאסלה, אפשר להגיד שיש יישובים מסוימים שכל מה שעובר בה, באסלה יגיע למערכת, ישנם יישובים ששומרים על זה יותר, והמודעות שם יותר גבוהה, זה תלוי, מתוך ה-13 יישובים של התאגיד יש מגוון מאוד מאוד רחב, גם מהפריפריה, גם הכפרים, גם התיישבות כפרית, כמו יסוד המעלה, וזה מאוד משתנה בין יישוב ליישוב. לרוב שיש סתימה כזאת, אנחנו מדברים על איזשהו מאסף שהוא מאוד קטן, של כמה בתים, בגלל שזה בתוך העיר או בתוך היישוב, הדברים האלה נפתרים מאוד מאוד מהר, ישר הביובית שמסתובבת, לרוב היא מסתובבת בצורה יזומה בתוך היישוב ומחכה לקריאות למקרה שיש כזה דבר, מטפלת בזה במקום, וכן יש קצת גלישות ביוב ולרוב זה גם מגיע למערכות הניקוזים, שזה די חוזר חלילה אלינו מהדרך ההפוכה, אבל הספיקות פה הן מאוד קטנות, לכן יש פוטנציאל זיהום אבל הוא לא גדול. והדבר האחרון זה הקווים האזוריים, שאני אתעכב על הקווים האזוריים עם המקרה בוחן. אז בחרתי להתמקד באיזשהו קו, ובמיוחד בעיר צפת. צפת זה עיר שמונה כ-32,000 תושבים, צפת ממוקמת על הר, בעצם יש לה מפנה צפוני ומפנה דרומי, ובגלל המפנים האלה אנחנו בעצם מורידים את השפחים של צפת לשני כיוונים,
או למטש צפת, שמטפל בעיקר במטש צפת, שהוא נמצא באזור הזה, וכל המורדות הדרומיות יורדות לכיוון מטש צפת, וכל מה שנמצא צפונה, יש בעצם שני מאספים ראשיים, שמורידים את כל הביוב עד למטש צחר, למכון תיאור צחר, וזאת בשביל לא לבנות תחנות שאיבה בכל פינה ופינה בעיר, אז בעצם אנחנו עושים את המאספים האזוריים, מדובר פה בקו לחץ גרביטציוני, זאת אומרת שיש פה הפרשי גבהים מאוד מאוד גדולים בין צפת, שזה בערך בגובה 800, עד לאזור מכון תיאור צחר, שהוא פלוס מינוס גובה 250-280, מאסף מאוד גדול, שבדרך כלל לוקח כמובן את ראש פינה, ומוריד את כל השפחים לאזור מטש צחר. קצת על הקו עצמו, הקו עצמו הוא, כמו שאמרתי מקודם, מחבר את כל השכונות, ספיקה יומית של כ-1200 קוב ליום, אזור עם פיתוח מאוד מאוד מואץ, העיר צפת מתפתחת בעיקר לכיוון מזרח וצפון, שזה המפנים שיורדים לכיוון מטש צחר, הדווי הוא מאוד הררי, בצפון יש לנו המון עליות וירידות, זה לא כמו במרכז שאנחנו במישור החוף, תחנת שאיבה סונקת לגובה של 20, 30, 40 מטר, אני לא יודע, מרבית התחנות של התאגיד לפחות סונקות לגבהים של 120, 130 ו-140 מטר, מה שמחייב מערך שונה לחלוטין, גם של תחנות שאיבה וגם של משאבות, ולכן אנחנו גם מעדיפים להוריד את זה בגרביטציה. המאסף הזה הוא בעצם חוצה את נחל אגברה, נחל אגברה בסופו של דבר מתחבר לנחל עמוד, הוא משם על הכנרת, ובגלל השילוב של פיתוח מאוד מאוד מואץ של האזור, ושל כמות מגבונים שהיא פשוט בלתי נתפסת, יש לנו בעיות באזור הזה, ובקו הזה ספציפית. בחרתי להתמקד באיזשהו מקרה שמשלב את שניהם ביחד, בעצם קוראים לאזור הזה שכונת מנחם בגין, מורדות רזים למי שמכיר, תוך כדי עבודות של פיתוח השכונה, יש שם פיתוח של כ-1400 יחידות דיור שמתבצע בשלבים, אחד הטרקטורים פשוט עלה על הקו ופגע בו. עכשיו כשלעצמו הדברים האלה קורים, שאתה מפתח, שאתה עובד, שאתה בונה, אז יש גם תקלות, אנחנו מנסים להתמודד עם כמה שיותר מהר, ואפשר לראות בתמונה הימנית שנכון, הטרקטור עלה על הקו, אבל לא כל הביוב זורם, אבל מהר מאוד, ממש, תוך שעות בודדות, המגבונים מסוימת שלהם, נתפסים בזיזים הקטנים של הצינור, פשוט סותמים את הקו, וזה גורם לגלישה במעלה, מהשוחות, וככה שבמקום ש-70%, 80% מהכמות תמשיך עם הקו, 100% מהכמות גולשת במעלה. מה התאגיד בעצם עושה בשביל להתמודד עם זה, ואני חייב לציין שאנחנו עושים פה המון המון דברים יזומים, בשביל למנוע את התקלות האלה, אנחנו כל הזמן מחפשים דרכים חדשות ומעניינות להתמודד עם זה, קודם כל בקו שאנחנו יודעים שיש בו פוטנציאל, או באזור שאנחנו יודעים שיש שם פוטנציאל עם מגבונים, כמו למשל בצפת שיש שם אוכלוסייה חרדית לא קטנה, לא שחס וחלילה זה מאפיין את החרדים, אבל זאת עובדה. אנחנו משתדלים להתקין מלכודות מגבונים, שזה בעצם איזשהם תאי שיקוע תת-קרקעיים, לשאוב אותם בצורה מאוד מאוד מוגברת, חיישני גובה, פיתוח של כל מיני חיישני גובה כאלה ואחרים שאנחנו פשוט משתילים אותם בתוך השוחה עם התראות אס-אמס באופן מיידי שהמפלס טיפה עולה ויש חשש לגלישת ביוב, הסייר או הרכז מקבל הודעה, כמו גם חדר הבקרה שפעיל 24/7, סיורים מוגברים באזור, פשוט לבוא ולהסתכל בעיניים, שום דבר לא יכול להחליף את זה, כל הדברים מה שנקרא אינטרנטים ומשדרים, לא יכולים להחליף מראה עיניים ולצפות את הדברים האלה. כמובן לתאגיד יש מוקד תקלות פעיל 24/7, צוות עבודה כולל קבלנים, כולל ציוד, צוות אורגני יהודי לאזור מסוים שגם הוא פועל 24/7, עושה את העבודות כולל עבודות לילה אם צריך. אני יכול לשתף אתכם שבתקלה הקודמת שהייתה, הזמן תגובה שלנו היה בערך 5 שעות, כולל עבודות לילה עד אמצע הלילה בשביל לפתור את זה. קשר הדוק עם התושבים, גם פה אין תחליף, התושבים באזור הם מכירים הכל, הם בעצמם אפילו מריחים מתי דבר כזה יכול להגיע, והם פשוט בקשר עם העובדים, לא עם המוקד ולא עם כלום, אם זה דרך הוואטסאפ ואם זה דרך הטלפונים, מתקשרים אליי המון שיחות, נמרוד, אני מרגיש שמשהו הולך לבוא, בואו בבקשה תבדקו, בואו תשתפו, בואו תעשו,
וכמובן שאנחנו עושים את זה. והדבר הכי חשוב שפה אני חושב שצריך לשים עליו דגש מאוד גדול, במיוחד משני הדוברים הראשונים שהיו, זה העלאת מודעות. העלאת המודעות עם המגבונים, אני ממש חושב שאפשר לעשות הרבה יותר מזה. צריך בעצם לעורר את המודעות הזאת בקרב כל האנשים, שמגבונים זה לא דבר שצריך להגיע לביוב, מגבונים זה לא דבר שצריך לזרום במערכות, ומה פוטנציאל הנזק שזה גורם. גם פה חשבנו על המון המון דרכים, בין אם זה איזשהו זעזוע, זאת אומרת להביא בתי ספר וילדים ולהראות להם למה הדברים האלה גורמים, בין אם זה פרסומים, לדעתי צריך לעשות יותר ואפשר לעשות יותר, ואני מאוד מאוד מקווה שהדברים האלה יוכלו להוריד את פוטנציאל הזיהום. זהו, תודה רבה. תודה רבה נמרוד, ואני ככה אשמח עם כולם, עם כל הדוברים והדוברות, תפתחו את המסכים, אנחנו בעצם נותרו לנו עוד מספר דקות, וזאת הזדמנות טובה לענות על כמה מהשאלות שעלו בצ'אט. עלו הרבה מאוד שאלות, זה אומר שהנושא מאוד מעניין, ואולי גם ככה בוער, או כמו שאמרתי בהתחלה, מעט מסריח. רגע. גם אני אפתח את המסך. אז על חלק מהשאלות אנחנו פשוט נשלח תשובות כתובות, נעשה את זה תוך מספר ימים, את ההקלטה נשלח עוד לפני. אנחנו לא נוכל להתייחס באופן פרטני לכל, ממש לכל שאלה, ואנחנו מעדיפים שלא לציין שמות של מי ששואל את השאלה, כפי שנכתב בצ'אט. זאת ההחלטה שלנו. וגם הצטרף אלינו גדי ברוץ', הוא הפקח של רשות נחל ירקון, אלן גדי, שמחים שאתה איתנו, ואנחנו אפילו ניתן לך ככה את זכות הראשונים, כי לא הכרנו עדיין, ואולי גם תספר לנו כמה ככה, דרך השאלה, אולי תספר לנו קצת על העבודה שלך, אז יונתן הציג זיהום, והציג מקרים שהם, בוא נגיד, לא מאוד פוטוגנים, ואנחנו מאוד מעניין אותנו וגם את חלק מהמשתתפים פה, כמה זמן לוקח למערכת להשתקם? זאת אומרת, מקרה כזה, בואו נתייחס נגיד למקרה של חורף, כי הצגת את זה יונתן כבעיה, כמה זמן בעצם אתם עובדים על זה אחר כך? מה זה להשתקם? אפשר לשקם מערכת כזאת? הדגים מתו. זו שאלה כאילו, לא, היה מקרה זיהום, נכנס זיהום. רגע, אני... אי אפשר לייצר לזה טולרנטיות, זה לא, השאלה היא מתאה. ברגע שנכנס זיהום באיזושהי רמה, המערכת נפגעה. לשקם אותה, מה, נכניס עכשיו דגים חדשים? יכול להיות שזה שנים. על מקרה זיהום פשוט, שהדגים נהרגו שם בשבע תחנות, הדגים לבנו נערכות. הדג הזה כמעט נכחד, אם הוא נכחד לגמרי, אי אפשר לשקם את זה לעולם. זה לא... יונתן, אני רואה שאתה מרים את היד, אתה רוצה להתייחס גם? השאלה באיזה רמה לשקם? יש זיהום כרוני, ובגלל הזיהום הכרוני חלק ממגוון ואסופת בעלי החיים לא יכול להתקיים בגלל הזיהום הכרוני. תלוי ברמת הזיהום של המערכת לאורך זמן, אם היא מזדהמת ברמות שונות, חלק מבעלי החיים שמתפקדים במערכת ומשלימים את המערכת לא יתקיימו לחלוטין. כאשר יש אירוע נקודתי שבו מתו דגים, אני אגלה לכם סוד, נחלים לא צריך לשקם, נחלים צריכים להפסיק לזהם. והמערכת לאט לאט משתקמת, אלא אם כן, כמו שגדי אמר, וכמעט קרה לנו בתחילת שנות ה-2000, מין מסוים, כתוצאה מזיהום מסוים, נכחד לחלוטין, ואז אם אין מקור אחר שאפשר להביא אותו, ולהחלס מחדש, אז הוא איננו. נגמר. זה כמעט קרה לנו עם הלבנונים. לגבי התשובה, השאלה הספציפית שלך, היה לנו מקרה מאוד מאוד חמור של האירוע השריפה בסנו, שבו רצינו לציין או הגדרנו אותו כתמותה מלאה של כל הדגים בקטע התיכון של הירקון, ולקח לקטע הזה להשתקם כמה שנים. הוא התחיל להשתקם מיד
בזה שחזרו אליו החרקים אחרי כמה חודשים, אבל הדגה, לדגה לקח כמה שנים לחזור ולהשתקם. אבל ברגע שמערכת נפגעת ומשתקמת, נפגעת ומשתקמת, היא פגועה, זה לא שיקום. אנחנו גם לא מדברים על שיקום, אנחנו לא מחפשים לשקם את הירקון, כי אין לנו לא את כמות המים ולא את האימנות מההשפעה של האדם. כל מה שאנחנו רוצים, או השאלה צריכה להישאל, כמה זמן לוקח למערכת הנחל לחזור לתפקוד sustainable, בן קיימה, או מערכת בת קיימה. ותלוי בסוג הזיהום ומשך הזמן שלו, זה יכול לקחת בין כמה חודשים לכמה שנים, לעד כדי לאבד מינים מסוימים של בעלי חיים ממגוון המינים שצריך להיות לחלוטין. אוקיי, תודה. גדי, תרצה להתייחס או ש... אוקיי. כן, אחת הבעיות בזיהומים זה לא מה הקצב שזה משתקם. מתי הזיהום הבא? והזיהום הבא הוא שאלה מה יהיה הגודל שלו, אבל הוא מעבר לפינה. פוטנציאל, רגע, פוטנציאל הזיהום של קווי הביוב, שהם תמיד יהיו צמודי נחלים, הוא אדיר. כל סתימה הכי קטנה בקו הביוב, זה גולש לנחל. גם אף אחד לא רואה את זה, זה יכול לקחת חודשים עד שמישהו רואה אם זה סתימה קטנה. זה יכול לקחת המון זמן, או התחברות פיראטית קטנה רק לנחל, קצת ביוב. זה גומר נחלים, זיהומים כרוניים. אוקיי, אז זה מוביל אותי באמת לשאלה הבאה. בראי או לנוכח שינויי אקלים שאנחנו חווים, אז אנחנו בעצם רואים יותר, נזקקים להתמודד יותר ויותר עם אירועי גשם מסיביים שהמערכות לא מצליחות להתמודד, וראינו את זה במצגות שלכם. אלון, אני אשמח שאתם, ניצן או אתה, תתייחסו באמת כיצד נערכים קדימה עם הנושא הזה שהופך להיות רק יותר ויותר דחוף. אז אני אגיד, יש שני דברים. דבר ראשון, דיברנו קודם על התקנות מ-2011. בישראל בעיקרון מערכות הביוב והניקוז מופרדות. יש מקומות שזה לא מופרד, כמה מדינות באירופה, אבל בישראל המערכות נפרדות, ובישראל הן בנויות ככה, לרבות התקנות שיש להפריד בין המערכות האלה. המתקני טיפול בשפחים גם בנויים בצורה כזאת או אחרת לקבל בימי גשם כבדים עוד 20%, עוד 30%, כשאנחנו יודעים שבחלק מהמקרים זה יפגע באיכות הטיפול בצורה כזאת או אחרת. אבל במידה ואין הפרדה נורמטיבית טובה בין הניקוז לביוב, ויש הרבה מקומות היום שאין הפרדה כזאת, אז אנחנו מגיעים למצבים של פי 2, פי 3 כמויות של מים שמגיעות למטש, וזה גומר את המטשים בצורה כזאת שזה הורס גם את הטיפול הביולוגי. עכשיו, מעבר צריכים לקחת בחשבון שאין טעם להכפיל את כמות המטשים במדינת ישראל רק בשביל אותם ימים, למרות שככל שאנחנו נערכים טוב יותר לשינוי האקלים, אנחנו יודעים שאירועים קיצוניים כאלה יהיו יותר ויותר, ולכן עוד יותר אקוטי לעשות הפרדות נכונות בין הניקוז לבין מערכות הביוב, ובכל פעם שנכנסים למערכות או תיקונים, צריך לעשות את ההפרדות האלה, בטח ובטח בבנייה חדשה. קחו בחשבון שבעשור הבא, בשני העשורים הבאים, אנחנו הולכים לבנייה מאוד מסיבית של יחידות דיור, אז גם בהתחדשות העירונית ככל שניתן, ובטח ובטח ביחידות חדשות, התשתיות חייבות להיות מופרדות, זה דבר ראשון. דבר שני, צריכים לקחת בחשבון, שבעוד שפעם, כשהיה הרבה זיהום בנחלים יחסית, אז המערכות, או כמו שיוני אמר, אנחנו צריכים להפסיק לזהם, פחות לשקם, אבל באמת המערכות היו כאלה שהיה, הזיהומים הכרוניים שלהם היו כל כך משמעותיים, שגם המערכות האקולוגיות יחסית היו ירודות שם. אנחנו נמצאים היום במקומות שבהם המערכות האקולוגיות בחלק מהנחלים, הן מערכות אקולוגיות חיות ובריאות, אבל לכן הן גם פחות טולרנטיות לזיהום, וכל זיהום,
כמו שגדי התייחס אליו קודם, וכמו שיוני התייחס אליו לאחר מכן, זה דופק את המערכת, ולכן עשינו טוב ואנחנו עוברים לשלישוני, אבל זה אומר שמרווח הטעות שלנו והטולרנטיות שלנו הולך וקטן, ולכן אנחנו צריכים להקפיד על כך שהתקלות האלה יגיעו כמה שפחות לסביבה, לרבות מציאת פתרונות מלאכותיים כמו בייפסים כאלה ואחרים, שימוש במתקנים ומכשירי צמא ושאיבות כאלה ואחרות, או מערכות של פיקוח ובקרה כמו שפלג הגליל הציגו, על מנת שבאמת נראה כמה שפחות שפחים בנחלים. אוקיי, okay, יש אולי מישהו מהפנליסטים שרוצה, או מישהי שרוצים נמרוד, ראיתי אותך. כן, אהלן. אני רק רוצה להגיד משהו לגבי הניקוזים. זה בהחלט נכון, זה גם עד כמה שאני זוכר עבירה פלילית לחבר את מערכת הניקוז למערכת הביוב, אבל המציאות בשטח, לפחות באזור שלנו, מראה שזה אחרת. יש ממש קפיצות של פי 3 ופי 4 בספיקות השפחים, וגם התאשים שמקבלים מתחנות שאיבה, ויש לנו כמה וכמה כאלה, התחנות שאיבה פשוט קורסות. אני יכול להגיד שהפקחים פה של רשות המים, רשות כנרת, עושים עבודה נהדרת, ואנחנו בהחלט כל פעם אפילו מגיעים אליי לתחנות שאיבה ורוצים להקשיב שכל המשאבות עובדות, אנחנו לא מחבים את המשאבות בימי גשם, הכל עובד בפול קפסיטי, אבל המציאות מראה שהדבר הזה עדיין מחובר ועדיין פעיל. באחריות מי זה? אני לא יודע, זה סימן שאלה גדול. באחריות מי האכיפה על הדבר הזה או הבדיקה של זה? אין ספק שכל תוכנית סניטרית שמגיעה עם מציגים שהניקוזים מופרדים ממערכת הביוב, אבל בפועל רואים שזה לא ככה. כולל דרך אגב ניקוזים של כבישים ודברים כאלה. אפשר להגיד, אני חושב שכל מי שעובד בתאגיד בנושא תפעול יודע שבגשם הראשון, הכמויות חצץ ואספלט וחזרה שמגיעות למערכת הביוב הן אסטרונומיות. להוציא ממש בחורף האחרון, אנחנו הוצאנו טונות של אספלט גרוס מקווי הביוב, מה שגורם לסתימה פיזית ולגלישת ביוב. כי זה נכון שזה אסור, זה נכון שזה עבירה פלילית, אבל בפועל זה מתבצע, ואני חושב שהרגולטור צריך להחליט מי זה שצריך לאכוף על הדבר הזה ולבדוק את זה, כי רשות ניקוז לא עובדת בתוך הערים, אז באחריות מי זה הדבר הזה. אוקיי, תודה רבה. זמננו ממש ככה, אפילו כבר אנחנו בגלישה של 4 דקות מעבר לשעה. יש את איתי סגי מרשות המים שמבקש להתייחס. איתי, אנחנו ננסה לעשות את זה, למרות שאתה... שנייה אחת, אני מעבירה את איתי אלינו. אוקיי. איתי, אתה נמצא איתנו, אתה יכול לפתוח את המצלמה שלך עכשיו? כן, כן, הנה. שומעים אותי? כן, שומעים מצוין. היי, שלום לכולם. קודם כל, אני רוצה להגיד כל הכבוד לכם על המיזם, היה באמת מרתק. אני רוצה להתייחס לגבי מה שאמר נמרוד. אז שוב, האחריות על ניתוק החיבורים של הניקוז לביוב היא על ספק המים לצורך העניין. במקרה הזה התאגיד. יש פה קושי רב לעבוד בתוך מקרקעין פרטי, ולכן גם כללי אמות המידה שאתה בוודאי מכיר אותם, וגם הנחיה מקצועית שהוצאנו בתחילת השנה, מתווה את כלל ספקי המים, במקרה הזה התאגידים, להכין תוכנית רב שנתית כדי לטפל בנושא הזה. התוכנית הזאת, המטרה שלה היא למפות את הפוטנציאל של מקורות ההזרמה האלה, ובהתאם גם אנחנו מציעים מנגנונים להתמודד איתם, אם זה בנושא של גבייה של הזרמה עודפת לביוב, במטרה להבין את היקף הבעיה, ובמידה ונראה צורך, אז גם להעלות את התעריפים, וכמובן לשלב פה עבודה עם הרשות המקומית, שבלעדיה שום דבר לא יוכל לקרות, כי אחרי הכל מערכות הניקוז הן באחריותה, והעבירות על חוק תכנון ובנייה, ככל ומתבצע חיבור לא חוקי כזה למערכת הביוב, הוא כמובן באכיפה שלהם ולא של התאגיד. כי התאגיד, כמו מי שבתחום יודע, בשביל להיכנס למקרקעין פרטי, חייב את אישור הממונה על התאגידים, ואנחנו נזהרים מאוד לתת את האישור הזה, מהטעמים הברורים. אז שוב, אז האחריות היא שוב על ספק המים, למפות את הבעיה,
ולפעול בנושא בהתאם להנחיה. כמובן שאנחנו פה בשיתוף של אלון ושל אמיר ארז, ואנחנו התחלנו גם עבודה קצת יותר ממוקדת באזור הרצליה עם התאגיד ועם הרשות המקומית, כדי שזה יהיה מקרה בוחן ודוגמה טובה לעבודה משותפת של כלל הגורמים המעורבים. אז נכון, זאת בעיה רצינית, אבל עד שאף אחד לא יתחיל לעשות את התוכנית הזאת ולא רק יתעסק בבדיקות השען, אנחנו לא באמת נוכל לראות מענה ראוי. וואי, תודה רבה לך, איתי, על המענה, אז בעצם אני מבינה שאתם נמצאים בפיילוט, והפיילוט הזה יפורסם מאוחר יותר? זה לא פיילוט, זו חובה של ספקי המים, גם בכללי אמות מידה הנדסיות, וגם מן הסתם מכוח תקנות של הגנת הסביבה. אנחנו, לא הייתי קורא לזה פיילוט, אלא אנחנו עושים עבודה ממוקדת, ומלווים בשיתוף פעולה כמובן עם התאגיד והרשות המקומית, עבודה כזאת כדי לתת מענה, ובאמת שזה יהיה מקרה לדוגמה, מה שנקרא איזשהו case study, להראות שאפשר כן לעשות עבודה חיובית בנושא הזה. אוקיי, מצוין, תודה רבה לך, אנחנו צריכים לסיים. אני אשמח אם תוכלו לפתוח את המסכים רק כדי להיפרד. תודה רבה לכל מי שהשקיע, הכין את המצגות, הגיע עד כאן וסיפר לכולנו. היה מאוד מאוד מעניין, באמת נושא שלא פשוט להיכנס אליו, ואני מקווה שהצלחנו לתת אפילו את קצה החוץ, כדי להבין את עומק הבעיה, ונראה שאנחנו מוכנים לפתור אותה. זאת אומרת, יש רצון, יש תוכניות, ובהחלט יש חזון, שכבר הוצג בהתחלה. אני מזכירה לכם שכשאתם יוצאים מהוובינר שלנו, יש טופס קטן שיפתח, בבקשה אל תדלגו עליו, חשוב לנו לדעת מה חשבתם על הוובינר, בין אם זה טוב או בין אם זה פחות, אנחנו לומדים, משתפרים ומדייקים את עצמנו לקהל שמגיע, ובעיקר, בעיקר, בעיקר חשוב לנו מה תרצו לשמוע בפעם הבאה. כבר יש כמובן תוכנית, אבל אנחנו נדייק אותה לפי מה שעולה מהוובינר הזה. אני יודעת שהרבה אנשים לחוצים לקבל את ההקלטה, קיבלתי תוך כדי זה הודעות, מיילים, מתי כבר אפשר לראות, אנחנו נשתדל לשלוח אותה לכל המאוחר מחר בבוקר, תשובות לשאלות שנכתבו בצ'אט ולא קיבלו מענה, ייקח לנו קצת יותר זמן, אז מספר ימים ונשלח גם את התשובות לשאלות באופן מסודר. תודה שהייתם איתנו, תודה לדוברים ולניצן ולכל מי שעמד פה, ולשותפות של רשות המים והמשרד להגנת הסביבה, שהשקיעו ככה חשיבה ובנייה של הוובינר. תודה ונשתמע, המשך יום טוב, להתראות. תודה רבה. ביי, להתראות. שוב לא נסגר לי.